שלום לכל הצופים היקרים. האם אתם מכירים את האמרה, כל המציל נפש אחת מישראל כאילו הציל עולם ומלואו? אז אנחנו נדבר על עולם ומלואו. ולמה אנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים עולם ומלואו? ברמה הארצית, ברמה הגשמית, העולם כפי שאנחנו מכירים אותו, אנחנו מתייחסים לעולם שלנו כעל כדור הארץ. כן, הוא העולם שלנו כביכול. ברמה הנרחבת יותר, אז העולם שלנו לא מצטמצם רק לעולם הפיזי הגשמי, לכדור הארץ. העולם שלנו הרבה יותר נרחב. אם אנחנו מתייחסים ברמה הגשמית לכדור הארץ, אז אנחנו יכולים גם להתייחס במובן גשמי לכל כוכבי הלכת, לא רק כוכבי הלכת, כוכבים, גלקסיות. אלה הם עולמות בפני עצמם. אנחנו הגענו למצב היום שאנחנו יכולים לראות חלק מהעולמות הללו באמצעות מכשור טכנולוגי מאוד מפותח, ואפילו גם להגיע לכוכבים אחרים, לירח, באמצעות המכשור הטכנולוגי המפותח שלנו. אבל העולמות לא מצטמצמים רק ליכולת הגשמית שלנו. העולמות הם הרבה יותר נרחבים, רבים יותר, ולכן כאשר אדם נפטר, הוא נקבר בבית העלמין, בית העולמות. זה מעין המקום המייצג שבו הגוף נטמן, ומשם כביכול הנשמה הולכת אל בית העולמות. היא בעצם לא הולכת אל בית העולמות, היא תמיד נמצאת בכל העולמות ויכולה להגיע אל כל העולמות. איך היא מגיעה אל כל העולמות? לא רק בזמן שאדם נפטר, אלא היא יכולה להגיע אל כל העולמות, וזה לא תלוי בכלל במכשור טכנולוגי, דרך העולם הפנימי שלה. דרך העולם הפנימי שלנו. לא סתם אמרנו דרך העולם הפנימי שלה והעולם הפנימי שלנו. הרי הנשמה מחוברת אלינו. ואם היא מחוברת אלינו, אז נכון יש לנו עולם פנימי משלנו, אבל גם לנשמה, ובפרט לנשמה יש את העולם שלה. והעולם שלה הוא לא עולם אחד, אלא עולם. וכאשר אנחנו מחוברים אל הנשמה שלנו, אנחנו מחוברים לכל העולמות. להתחבר אל כל העולמות זה להתחבר לידע המצוי בכל העולמות. והידע המצוי בכל העולמות הוא זמין גם לנו. ואנחנו יכולים לתת לו ביטוי בחיים הגשמיים שלנו. אבל זה במידה ואנחנו מחוברים עם הנשמה שלנו, פתוחים לקבל את העובדה שהנשמה מחוברת עם כל העולמות, והעולם הגשמי שלנו הוא רק אחד מכל העולמות. אז כשאדם נפטר, אז הוא נפטר מעולם אחד, מעולם גשמי, מחיים ארציים, הנשמה שלו פנויה להתבטא בכל העולמות. מדוע חשוב שנדע את הדברים הללו? כאשר אנחנו אמרנו בתחילה, כל המציל נפש אחת מישראל כאילו הציל עולם ומלואו,
זה לא רק בחיים הגשמיים שלנו שאנחנו עוזרים לנפש להתקיים פה בממד הארצי, אלא בעצם אנחנו עוזרים לנשמה של אותו אדם או להישאר מחובר גם ברמה הגשמית בעולם שלנו ולקיים את מה שהוא בא לפה ללמוד ולעשות בעולם שלנו. ועל כן נאמר כל המציל נפש אחת מישראל כאילו הציל עולם ומלואו. וכאשר אנחנו מאפשרים לנשמה לתת את הביטוי שלה פה גם בממד הארצי הגשמי, שיכולה לעשות זאת דרך הגוף, אז הצלנו את כל העולמות, עולם ומלואו, את העולם הגשמי ומלואו, את כל העולמות גם יחד. מדוע נאמר הצלנו את כל העולמות? זה לא שחלילה אם עולם אחד הלך לאיבוד אז כל העולמות הולכים לאיבוד. אין מדובר ברמה הזאת, אלא שמתנתק הקשר בין העולם הגשמי לבין יתר העולמות. מתנתק הקשר שיכול להביא את יתר העולמות לידי מימוש בעולם הגשמי. כשהמטרה היא בעצם להביא את כל העולמות יחד לידי ביטוי בעולם הגשמי שלנו. נקרא לאנשים שמחוברים אל הנשמה שלהם אנשים רוחניים? כן, כי הם מחוברים אל הרוח, אל הנשמה שהיא הרוח, ואותה רוח מתקיימת בנו ומתקיימת בכל העולמות. ואם היא מתקיימת בנו ומתקיימת בכל העולמות, הרי הקשר שלה פה והקשר שלה בכל העולמות, יש ביניהם יחסי גומלין, יש השפעה שלה בעולם שלנו, יש השפעה שלה בעולמות האחרים, ואנחנו משפיעים גם כן עליה פה, ומשפיעים ביתר העולמות, וגם מושפעים, זה הדדי, זה יחסי גומלין. גם אם איננו רואים את כל העולמות ברמה הגשמית, הם קיימים. הם אינם נפרדים. אנחנו חלק וביטוי פשוט ליתר העולמות בממד הגשמי שלנו. אנחנו יכולים להביא אל העולם שלנו את כל הידע שמצוי בעולמות. אנחנו רואים לכך דוגמאות כמו בסרטים שאתם קוראים להם סרטי מדע בדיוני או סרטי פנטזיה. בסרטים האלו זה בעצם הם מביאים ביטוי מהעולמות לעולם הגשמי שלנו. זה נקרא מדע בדיוני או סרטי פנטזיה. בעצם זה לא פנטזיה וזה לא מדע בדיוני וגם לא דמיוני. זוהי מציאות והמציאות השלמה. זאת אומרת, כל העולמות יחד הם המציאות השלמה. אנחנו, אם איננו מחוברים לכל העולמות, אז אנחנו מביאים חלק מהמציאות בעולם הגשמי שלנו. אנחנו נותנים ביטוי קטן לחלק מהמכלול הזה בעולם הגשמי שלנו.
ובכל זאת, עולמות רבים קיימים, ובעולמות רבים הנשמה שלנו מביאה את הביטוי שלה, משפיעה גם על נשמות רבות שאינן בגוף גשמי, מושפעת גם מאותן נשמות, היא מושפעת משום שיש יחסי גומלין, מה שאנחנו נותנים אנחנו מקבלים. אנחנו מכירים את המושג הזה, מה שתיתן זה מה שתקבל, נכון? אז זה נכון גם בקשר בין החומר לרוח. ככל שאנחנו נתכוונן לכיוון הרוח, הרוח תיתן לנו מהעוצמה שלה, ונוכל להביא את זה לידי ביטוי ברמה הגשמית, בחיים הגשמיים שלנו. עם זאת, העולמות רבים, אבל ישנם 7 עולמות שאנחנו יכולים להגיע אליהם, חלקנו כבר מצויים בהם, כשהעולם העליון ביותר הוא עולמו של הבורא. כל אדם במהלך חייו זה לא רק הגלגול הנוכחי, מגיע אל העולם הגשמי הזה, אבל כשהוא חוזר, הוא מתפתח יותר ויותר ביתר העולמות, כן? כשהמטרה היא להגיע ל7 העולמות, 7 העולמות העליונים. נקרא לעולם העליון עולמו של הבורא, נקרא לו גם גן העדן, נקרא לו המשכן של הבורא. מטרתה של כל נשמה בעצם היא להגיע למקום הזה, להגיע לגן העדן. אך כדי שהיא תוכל להגיע לשם, הרי משם היא יצאה, והיא רוצה לחזור שוב אל הראשית, היא צריכה לתת את הביטוי שלה ביתר העולמות, ולאט לאט להגיע לפי דרגת ההתפתחות שלה לעולמות העליונים. אין הכוונה פה שיתר העולמות הם נמצאים בתחתית הסולם. זה לא כך בעולמו של הבורא. עולמו של הבורא זה כל העולמות שלנו. ואנחנו, המטרה שלנו להגיע לעולמו של הבורא, להיות מאוחדים בבורא, ולראות את הכל כעולם אחד. נכון להיום אנחנו רואים את יתר העולמות כנפרדים. ככל שאנחנו עולים בדרגות הרוחניות שלנו, בהבנות שיש עולמות שהם מתקרבים יותר ויותר אל האור, יש בנו שאיפה להגיע לשם. השאיפה להגיע לשם מקרבת אותנו יותר ויותר לחיבור שלנו עם הנשמה, ואנחנו ככה מאפשרים לה לתת את ביטויה יותר בעולם הזה. העולם הזה בעצם הוא השער לעולמו של הבורא. שער הרחמים. מכאן תהיה הגאולה. זה לא השער הגשמי שדרכו יעבור המשיח. שער הרחמים זהו העולם הגשמי שלנו.
ומהעולם הגשמי שלנו, זה אפשר לומר שזה השלב שלפני ההגעה לאור העליון, לבורא. ככל שנבין שמכאן אנחנו בעצם מגיעים אל הבורא, כן ייטב. מי אשר לא מבין יישאר בבלבול, והבלבול הוא חוסר ההבנה שפה השער מצוי בעולם הזה, בעולם הגשמי הזה. ולכן כשאנחנו אומרים פתיחת שערי שמיים, זה השער הזה, העולם שלנו פותח לנו את שערי השמיים לעבור דרך כל העולמות אל הבורא. ואז הנשמה נאספת מכל העולמות אל עולמו של הבורא. הופכת ליחידה אחת שלמה, לא מפוצלת ולא נפרדת, אלא יחידה אחת שלמה הישר לעולמו של הבורא. היא כיחידה אחת שלמה, וכל נשמה יחידה אחת שלמה, אבל יחידה. ואנחנו צריכים ואנחנו עומדים להגיע למצב שכל נשמה כיחידה הופכת להיות יחידה בכל. וכל אחת כיחידה בכל, אנחנו הופכים להיות הכל. אנחנו נאספים, בדרך העולם הגשמי הזה, אנחנו נאספים הישר אל עולמו של הבורא. אז מה אם כן מי שלא נמצא בעולם הגשמי שלנו, בגוף גשמי? הוא נמצא בגוף גשמי, אבל יש כאלה שאינם נמצאים בגוף גשמי, אבל הם נמצאים גם בעולם הגשמי שלנו. הם אינם נראים לכל, אבל הם נמצאים גם פה. וכל אותן נשמות, שגם עינינו אינן רואות אותם, הם חלק מהעולם שלנו. הם חלק מכל העולמות שאנחנו מכירים ושאיננו מכירים. וכל אותן נשמות הם בדיוק כמו הנשמה שהתגלמה בגוף, ולכולם כמיהה אחת, להגיע אל עולמו של הבורא. כך שהעולם שלנו, כשאנחנו בעולם שלנו, אנחנו מתכוונים לכדור שלנו, מלא בנשמות שלא נמצאות גם בגוף. אנחנו לא רואים אותם, לא כולם רואים אותם, משום שזה יכול לבלבל עקב הזיכרון הלקוי שיש לנו. זה יכול לבלבל אותנו, להרתיע אותנו, אבל הן נמצאות כאן, והן מחכות גם לשער הזה שיפתח אל עולמו של הבורא. הנשמה לא נמצאת במלואה כאן, היא נמצאת בכל העולמות, אבל מפה יעלה הקול שיודיע בכל העולמות שנפתח השער אל עולמו של הבורא.
כמו שאנחנו תוקעים בשופר כדי לבקוע את שערי השמיים לתפילות שלנו, כך מפה יצא הכל. וגם העולם הגשמי שלנו, הוא נראה בעינינו גשמי. אנחנו חושבים שהכל זה חומר, אך גם העולם שלנו הוא נעלם באמת מעינינו. הוא נעלם מפני שרובו ובעצם כולו היא אנרגיה. הוא אנרגיה שאנחנו מסוגלים להרגיש אותה. ולכן גם הגוף שלנו הוא אנרגיה שמאפשרת לנו להרגיש את הגוף. אם כן, לא באמת קיים חומר, אלא הכל הוא רוח. וככל שאנחנו מתחברים יותר לרוח, אנחנו מבינים שבעצם החיים שלנו הם יותר באים לידי ביטוי בעולם הרוח ולא בעולם גשמי או בעולם חומרי. כאשר יעלה הכל וישמע, לא יישמע באופן מוחשי כמו שנשמע במעמד הר סיני. כאשר יישמע הכל, קולו של הבורא, הוא יישמע בתוכן של הנשמות, הוא יישמע בכל העולמות ובתוך הנשמות, משום ששם מצוי קוד החזרה הביתה. כשהוא יישמע בתוך הנשמות, אז ידעו כולם, כי באה העת ואנחנו מתחילים להיאסף הישר אל אור הבורא, אל העולם העליון. שם השערים כבר פתוחים לרווחה. אנחנו משתמשים במושגים חומריים כדי שזה יקלט בהבנה שלכם, בתפיסה השכלית שלכם. העולם העליון כבר מוכן ומזומן, וקלט כבר אל תוכו את מי שכבר היה מוכן. והיום היום זה בזמנים שלנו, אנחנו יותר ויותר פתוחים ומוכנים לשוב הביתה. אין פה עניין של תאריכים או דרך. יש פה רק הביטוי של הכל בתוך הנשמה
שאומר לה שהיא כבר רשאית לשוב ושהדרך פתוחה בפניה. העולם שלנו הוא העולם שדרכו אנחנו מגיעים. שוב, זה לא העולם הגשמי שלנו, שבמהרה בימינו תבוא גאולה לנשמות, שהנשמות יתעוררו ומתעוררות אל הגאולה, ונשוב אליו במהרה בימינו. תודה רבה ולהתראות.